מאמר חכמים שהצדקה דומה לשלושה דברים. יש צדקה שהיא חשובה כזהב, ויש צדקה שנחשבת ככסף, ויש הנחשבת כנחושת. הצדקה חשובה כזהב היא הצדקה אשר יעשה לאדם בסתר, כשהוא משכיל אל דל ומהנה ומנכסיו בדרך כבוד, באופן שהמקבל אינו מתבייש ואינו חש דיכאון ורוח. זוהי צדקה שעליה אמר שלמה, מתן בסתר יחפה אף. סימן לדבר, זהב ראשי תיבות זה הנותן בסתר. והצדקה דומה לכסף היא הצדקה שאינה תפארת לעושיה, שכן הוא נותן אותה בחלותו או בשעת סכנה מתוך פחד וייאוש. כסף ראשי תיבות כשרואה סכנה פתח. והצדקה הדומה לנחושת שאדם לא חנן דל מימיו, וידו כפוצה תמיד במקילות וצרות עין, ולבסוף כשהוא מרגיש שהקץ הולך ומתקרב, ועוד מעט יעזוב לאחרים חילו, אז הוא מצווה לאנשי ביתו על מעשה צדקה בממונו. נחושת ראשי תיבות נאום חולה שיאמר תנו. משנה י"ד, ארבעה מידות בהולכי לבית המדרש. הולך ואינו עושה, שכר הליכה בידו. עושה ואינו הולך, שכר מעשה בידו. הולך ועושה חסיד. לא הולך ולא עושה רשע. ביור משנה י"ד, ארבעה מידות בהולכי לבית המדרש, כלומר בניין הליכה לבית המדרש, לשמוע תורה מפי חכמים. א', הולך ואינו עושה, הולך לבית המדרש ואינו עוסק שם בלימוד, או שלומד ואינו עושה, חייל בלימודו שאינו נותן ליבו להקשיב היטב לדברי החכמים. שכר הליכה בידו, אף על פי שאינו עושה, מכל מקום יש לו שכר הליכה, שאף ההליכה לבית המדרש מצווה היא כשלעצמה, שכן נמצא הוא שם באווירה של תורה. בית עושה ואינו הולך, שהוא יושב ולומד בביתו ואף מצליח בלימודו ואינו הולך לבית המדרש, שכר מעשה בידו, שהרי עוסק הוא בתורה, אבל מפסיד הוא שכר הליכה. הולך ועושה, אף על פי שהוא עוסק בתורה, גם כשהוא יושב בביתו, ואינו זקוק לבית המדרש, מכל מקום הולך הוא לבית המדרש, שמשפיל עצמו ומראה כאילו צריך ליושבים בבית המדרש, הרי זה חסיד שמתנהג בזה לפני משורת הדין. לא הולך ולא עושה, אינו הולך לבית המדרש, ואינו עוסק בתורה כלל, הרי זה רשע שמזלזל בדברי תורה. וכן מבואר בהמאירי, הולך, שהולך וגולה למקום תורה, ואינו עושה, שאין לימודו מצליח בידו. מכל מקום שכר הליכה בידו. עושה ואינו הולך, כלומר שאינו מטריח עצמו ללך למקום שמרביצים בו תורה, אבל מתעסק בתורה בביתו ועולה בידו, אף על פי שאם היה הולך למקום תורה היה עולה בידו יותר ויותר, מכל מקום שכר מעשה בידו. הולך ועושה חסיד, שעמל ותורח כל כך לאהבת התורה, לא הולך ולא עושה רשע שמבזה התורה ומתרשל בלימודו. משנה ט"ו, ארבעה מידות ביושבי לפני חכמים, ספוג ומשפך, משמרת ונפה. ספוג שהוא סופג את הכל, משפך שמכניס בזו ומוציא בזו, משמרת שמוציאה את היין וקולטת את השמרים, ונפה שמוציאה את הקמח וקולטת את הסולת. ביאור משנה ט"ו, ארבע מיטות ביושבי לפני חכמים, בתלמידים היושבים לפני חכמים. ספוג ומשפך, משמרת ונפה, כפי שהתנא הולך ומפרש. ספוג שהוא סופג את הכל, כשם שהספוג סופג לתוכו כל מיני נוזלים, בין עקורים בין צלולים, כך יש תלמיד שקולט כל מה ששומע, מבלי לדעת להבחין בין סברה נכונה לסברה שאינה נכונה. משפך שמכניס בזו ומוציא בזו. משפך הוא כלי שמעבירים בו נוזלים מכלי אל כלי, וכל מה שנותנים לתוכו יוצא לכלי שתחתיו. כך יש תלמיד שמקבל אומנם הכל מה ששמע מרבו, אבל שוכח אותם מהר שכבולעו כך פולטו. משמרת שמוציאה את היין וקולטת את השמרים. משמרת זו היא מסננת שמסננים ביין, וכשם שבמשמרת היין הזך יוצא והשמרים נשארים בתוכה, כך יש תלמיד שמניח את העיקר ומרזיק בתפל. ונפה שמציעה את הקמח וקולטת את הסולת.
בברטנור המבואר נפה לאחר שמוצאים הסובין והמורסן מן הקמח הנטחן, ונשאר הקמח הדק עם הסולת הגס והוא החשוב. מעבירים אותו בנפה דקה מאוד ויורד ממנה כל אותו הקמח הדק שהוא כעין אפרורית לבנה, ונשאר הסולת הגס החשוב. וכן היו עושים לה מנחות. כך יש תלמיד שבכוחו לברר וללבן שמועותיו וקולט את האמת מן השקר והבטל. ובעבוד רבי נתן פרק מם אמרו, ארבעה מידות ביושבים לפני חכמים, יש דומה לספוג, יש דומה לנפה, יש דומה למשפך ויש דומה למשמרת. דומה לספוג כיצד? זה תלמיד חכם שיושב לפני חכמים ולמד מקרא, משנה, מדרש, הלכות ואגדות. כשם שספוג, שספוג סופג את הכל, כך הוא סופג את הכל. לנפה כיצד? זה תלמיד חכם פיקח שיושב לפני חכמים ושמע מקרא, משנה, מדרש, הלכות ואגדות. כשם שנפה מוציא את הקמח וקולטת את הסולת, כך הוא מוציא את הרע וקולט את היפה. למשפך כיצד? זה תלמיד טיפש יושב לפני חכמים ושומע מקרא, משנה, מדרש, הלכות ואגדות. כשם שהמשפך מטיל מכאן ויוצא מכאן, כך הוא, כל דבר ודבר שמטילים באוזניו נכנסים מכאן ויוצאים מכאן. ראשון ראשון נשמט והולך לו. למשמרת כיצד? זה תלמיד רשע שיושב לפני חכמים. ושמע מקרא ומשנה, מדרש, הלכות ואגדות, וכשם שהמשמרת מוציאה את היין וקולט את התשמרים, כך הוא מוציא את היפה וקולט את הרע. משנה ט"ז, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. איזוהי אהבה תלויה בדבר, זו אהבת אמנון ותמר. ושאינה תלויה בדבר, זו אהבת דוד ויהונתן. ביאור משנת את זין, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, המשמש גורם וסיבה לאותה אהבה, כגון תועלת או הנהת הגוף. בטל דבר בטלה אהבה, כיוון שבטל הדבר שגרם לאהבה הזו, גם האהבה בטלה. ושאינה תלויה בדבר, אבל אהבה שאינה תלויה בשום גורם חיצוני, אלא נובעת היא מתוך יחס פנימי לזולת, אינה בטלה לעולם, ויש גורסים כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל, בטל דבר בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר בטל. איזוהי אהבה תלויה בדבר? זו אהבת אמנון ותמר, שלאחר שבטלה סיבת אהבתו של אמנון לתמר, כתוב בו, וישנאי אמנון שנאה גדולה מאוד. ושאינה תלויה בדבר, איזוהי אהבה שאינה תלויה בדבר, זו אהבת דוד ויהונתן, שהייתה ביניהם אהבת נפש, כאהבת אב לבנו, כמו שכתוב, ונפש יהונתן נקשרה בנפש דוד, ויאהבהו יהונתן כנפשו. משנה י"ז, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים, זו מחלוקת הלל ושמי, ושאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. ביאור משנה י"ז, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים לא לשם קינטור והתנצחות, אלא מתוך כוונה להעמיד את הדברים על אמיתותם, סופה להתקיים. עתידה המחלוקת להביא לידי בירור האמת ולקיומם של הדברים שהתבררו והתלבנו על ידה. ושאינה לשם שמיים, אבל מחלוקת שאינה לשם שמיים, אלא לשם בקשת הסררה או לשם קינטור והתנצחות, אין סופה להתקיים, לא תושג התכלית של אותה מחלוקת ומגמתה לא תקוים. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים, זו מחלוקת הלל ושמי, שמתוך מחלוקתם נתבררה ההלכה ונקבעה לדורות. ושאינה לשם שמיים, ואיזוהי מחלוקת שאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו, שבאו לקנטר על משה ואהרון מתוך בקשת כבוד ושררה, ולא נתקיימה כוונתם. כמו שכתוב, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל אדם אשר לקורח ואת כל האדם אשר לקורח וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה. ותכס עליהם הארץ
ויעבדו מתוך הקהל. ולמה לא הזכיר כאן נתנה את הצד השני של המחלוקת? דיינו את משה ואהרון, כשם שהזכיר קודם את שני הצדדים, זו מחלוקת הלל ושמי, לפי שבמחלוקת הלל ושמי, שני הצדדים שווים הם, אבל כאן אינם שווים, שהרי משה ואהרון כוונתם לשמיים הייתה, ולא הייתה בהם שום בחינה של, שלא לשם שמיים. ויש מבארים, רואים אנחנו לעתים קרובות, שבעלי מחלוקת קמים על מוריהם ומדברים עליהם בגאווה ובוז, וכיצד אפשר להבחין עם כוונתם מלקנטר ולבזות את מוריהם, או כוונתם לשם שמיים כאשר יאמרו בפיהם ברם בזאת יבחנו. אם רואים שיש אחדות בחבורתם וקשורים הם איש לרעהו באהבה רבה, סימנו שדברי אמת בפיהם ומתכוונים הם לשם שמיים. אבל אם אנו רואים שמלבד עניין המחלוקת המאחד ומקשר אותם בכל שאר העניינים חלוקים ביניהם בקנאה ושנאה בליבותיהם, סימנו שאין כוונתם לשם שמיים ורק רוע ליבם הביאם למחלוקת זו. וזו מה שאמר התנא, וזוהי מחלוקת שאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו, כי הם היו 250 איש וכל אחד התאווה לכהונה גדולה. ונמצא שביניהם לבין עצמם שררה מחלוקת, מחלוקת כוח ועדתו, אלא שנגד משה רבנו היו כולם יחד בעצה אחת לחלוק עליו. נועם אלימלך על פי מתנת אבות. משנה י"ח, כל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו, וכל המחטיא את הרבים אין מספיקין בידו לעשות תשובה. משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו, שנאמר צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. ירובעם חטא והחטיא את הרבים, חטא הרבים תלוי בו, שנאמר על חטאות ירובעם אשר חטא ואשר החטיא את ישראל. ביאור משנה י"ח, כל המזכה את הרבים שמלמדם תורה ומוסר ומדריכם בדרך ישרה, אין חטא בא על ידו, שמן השמיים מונעים אותו מלהיכשל בחטא, שלא יהיה הוא בגיהנם ותלמידיו בגן עדן. וכל המחטיא את הרבים שמסיד בני אדם לעבירה ומטעה אותם מן הדרך הישרה, אין מספקין בידו לעשות תשובה, אין מסייעים לו מן השמיים שיהיה ספק בידו לעשות תשובה, שלא יהיה הוא בגן עדן ותלמידיו בגיהנם. ולפי הרמב״ם שוללים ממנו את הבחירה החופשית ובונעים אותו מלעשות תשובה, כדי שיבוא עליו עונשו הראוי לו. וכן מובא באבות דרבי נתן, כל המזכה את הרבים, אין מגלגלים עבירה על ידו, שלא יהיו תלמידיו נוחלים העולם הבא, והוא יורד לשאול, שנאמר, כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידיך לראות שחת. כלומר, לא תעזוב נפשי לבוא לידי עבירה. שאלך אל שאול ולא תיתן חסידיך, תלמידי שזכו על ידי והם בגן עדן שיראוני בשחת. מכל המחטיא את הרבים אין מספיקין בידו לעשות תשובה, כדי שלא יהיו תלמידיו יורדים לשאול והוא נוחל העולם הבא, שנאמר אדם עשוק בדם נפש עד בור ינוס אל יתמכו בו. כלומר, מי שמתחייב בנפש שנאבדה על ידו, אל יתמכו בו שלא ייפול, אלא מניחים אותו ויפול בבור הגיהנום. משה זכה שהגיע לתכלית השלמות האנושית בחוכמה ובמעשה, וזיכה את הרבים שלימד את ישראל תורה ומצוות והורה להם הדרך להיות לעם סגולה, ולכן זכות הרבים שמקיימים את המצוות תלויה בו, כאילו הוא קיים ממהם, קיים ממהם כל אותן המצוות, שנאמר צדקת אדוני עשה למשפטיו עם ישראל, כלומר שהשלים וקיים כל התורה הוא וכל ישראל עמו. ירובעם חטא שעשה עגלי זהב ואמר לבני ישראל, רב לכם מעלות ירושלים, הנה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. והחטיא את הרבים, השתחוו לעגלים ועבדו עבודה זרה, חטא הרבים תלוי בו, כאילו הוא עשה את כל החטאים שעשו ישראל, שנאמר על חטאות ירובעם אשר חטא ואשר החטיא את ישראל. לא כתוב על חטאות ירובעם וישראל, אלא על חטאות ירובעם אשר חטא ואשר החטיא, מכאן שהכל תלוי בירובעם.
משנה יוצאת, כל מי שיש בידו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה מתלמידיו של אברהם אבינו. עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה ונוכלים בעולם הבא, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשים גהנם ויורדים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך. ביאור משנה יוטט, כל מי שיש בידו שלושה דברים הללו, הרי הוא מתלמידיו של אברהם אבינו, הנמשכים אחרי מידותיו והולכים בעקבותיו. ושלושה דברים אחרים, וכל מי שיש בו שלושה דברים אחרים, שהם ההפך מהקודמים, הוא מתלמידיו של בלעם הרשע, שנמשכים אחרי מידותיו הרעות. מי שיש בו עין טובה, שמסתפק במה שיש לו ושמר בחלקו, ורוח נמוכה, ענווה יתרה, ונפש שפלה שפורש מתאבות העולם וממותרות החיים, מתלמידיו של אברהם אבינו שהיה שלם בכל המידות הללו, בעין טובה, שכן מוצאים שאמר למלך סדום עם מחות ועצרוך נעל ומקח מכל אשר לך, ברוח נמוכה שאמר ואנוכי אפר ואפר, בנפש שפלה שאמר לשרה אשתו הנה נא ידעתי כי אישה יפה מראית, ומבואר במדרש שעד כאן לא נסתכל בה, וכן גם פסוקים אחרים מוכיחים על מידותיו אלו. שלוש המידות הללו הן כנגד הקנאה והתאווה והכבוד, אשר לפי דברי רבי אליעזר הכפר מוצאים את האדם מן העולם. הכפר, כן, לפי דברי רבי אליעזר הכפר מוצאים את האדם מן העולם, שזה בפרק ד' משנה כ' א', שכן מי שיש לו עין טובה הוא שמח בחלקו ואין לו קנאה, ובעל רוח נמוכה אינו מבקש כבוד, ובעל נפש שפלה אין הטבה הגופנית יכולה להשתלט עליו. אבל מי שיש בו עין רעה שאוהב בצע ומתוך כך הוא מלא קנאה ואינו רעה בשל אחרים, ורוח גבוהה, רוח של גאווה ונפש רחבה בעל תאווה, הרי הוא מתלמידיו של בלעם הרשע שהיו בו כל המידות הרעות הללו. עין רעה שבגלל חמדת הממון הלך לקלל את ישראל, וכן מפרש רשי על הפסוק אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, מכאן שנפשו רחבה ומחמד ממון אחרים. רוח גבוהה שאמר נאום שומע אמרי אל ויודע דעת עליון, ונפש רחבה שיעץ להפקיר בנות מואב לזנות. ואילו לא היה בעל תאווה, לא היה יועץ כדבר הזה, שאין אדם מצווה ומייעץ לאחרים אלא לפי טבעו והלך רוחו, כי הטובים לא יצוו ברע אלא יזהירו ממנו. והכתוב אומר, הן, הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם, כלומר שבדבר בלעם ובעצתו הפקירו את בנותיהם. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? מה שכרם של תלמידי אברהם אבינו ומה עונשם של תלמידי בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה פירות מעשיהם הטובים, ונוכלים בעולם הבא את שכרם המלא, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אוהבי הם תלמידי אברהם אבינו הנקרא אוהב, שכתוב זרע אברהם אוהבי. והכתוב אומר להנחילם יש בעולם הבא, יש משמעות דבר של קיום, וחכמים דרשו מפסוק זה עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי 310 עולמות, כלומר שהנאה וקורת הרוח שיש לכל צדיק וצדיק בעולם הבא הוא 310 פעמים כנגד כל העולם הזה, באוצרותיהם המלא בעולם הזה. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשים גהנם בעולם הזה ויורדים לבאר שחת בעולם הבא, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך. בלעם נקרא איש דמים,
שהפיל בעצתו 24 אלף מישראל, והוא גם איש מרמה בעשותו תחבולות לפעולות הרע, ומכאן שגם תלמידיו נקראים אנשי דמים ומרמה, ונאמר עליהם תורידם לבר שחת, בעולם הבא לא יחצו ימיהם בעולם הזה. כלומר, בעולם הבא תורידם לבר שחת, שזה אחד ממדורות הגיהנום, ולא יחצו ימיהם בעולם הזה, זאת אומרת, נגזר עליהם לחיות, נגיד כך וכך שנים, בחצי הימים שלהם הם יקרתו. משנה חף, יהודה בן תימא אומר, ואז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי, וגיבור כערי, לעשות רצון אביך שבשמיים, הוא היה אומר, אז פנים לגיהנם, ובושת פנים לגן עדן, ירצון פניך, אדוני אלוהינו, שתמנה עירך במהרה וימינו, ותן חלקנו בתורתך. ביאור משנה חף, יהודה בן תימא אומר, ואז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וכיבור כערי לעשות רצון אביך שבשמיים. אז כנמר שלא תתבייש לשאול מרבך מה שלא הבנת. ויש מפרשים אז כנמר כנגד המלעיגים על מעשי המצוות. וקל כנשר לחזור על לימודך ללא יגיעה. לפי בעל התורים קל כנשר להתרחק מן העבירה. ורץ כצבי אחר מצווה קלה כבחמורה, וגיבור קרי לכבוש את יצריך. הוא, יהודה בן תימא, היה אומר, אס פנים לגיהנם, אף על פי שהזיר קודם להיות אס כנמר, זהו רק לשם שמיים, בשעת הצורך, אבל בדרך כלל אין זו מידה טובה, כי עזות הפנים מביאה את האדם לשנוא את מוכיחיו ולמאוס בדרך הטובה, ונמצאת מידה זו מורישה גיהנם, ובושת פנים לגן עדן, כמו שאמרו, כל אדם שיש לו בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא, שכתוב, ובעבור תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחטאו, ואומנם בושת פנים מביאה את האדם להימשך אחר הטובים והישרים, כי יבוש בעצמו ומאחרים, אם יצא עליו שם רע בדבר מן הדברים. ירצון פניך, אדוני אלוהינו, שתבנה עירך במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. הרמב"ם מפרש, לאחר שציין נתנה את מעלת הבושה, ביקש ואמר השם אלוקנו, כשם שחננתנו, זאת המעלה, כן תכוננו להיבנות עירך במהרה בימינו. ובתוספות רבי עקיבא איגר מובא בשם רדח, שמפרש את עניין התפילה בסיום משנתנו, משום שבלימוד צריך שיהיה אז פנים כמו ששנינו, ולא הביישן למד, אבל לעתיד לבוא תמלא הארץ דעה, ולא נצטרך עזות, אפילו בתורה. ולכן משום שאמר אס פנים לגיהנם, ובתורה צריך עזות פנים, יתפלל לרצון שתבנה עירך ותפשיב עבודת בית המקדש במקומה, ואז תתבטל העזות מכל וכל. ובעל תפארת ישראל כותב, לא מצינו תפילה בכל המשנה אלא זו, ואפשר לפרש על פי מה שאמרו חכמנו, בעקבתה דמשיכה חוצפה ישגה, לכן יתפלל ירצון שתבנה, אתה עירך בחסדך הגדול, ולא על ידי חוצפת עזי הפנים, וכן תן חלקנו חלק העזות פנים שבנו, ותסייענו שנשתמש בו אך ורק בתורתך. משנה חף א', הוא היה אומר בין 5 שנים למקרא, בין 10 שנים למשנה, בין 13 למצוות, בין 15 לתלמוד, בין 18 לחופה, בין 20 לרדוף, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, בין 60 לזקנה, בין 70 לסיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 לשוח, בין 100 כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. הוא היה אומר, ביאור משנה חף א', הוא היה אומר בתוספות יום טוב מובא, שמדרש שמואל, שאין אלו דברי רבי יהודה בן תימא, וכל המשנה אינה מסדר מסכת זו, אלא שחכמים הסמיכו והוסיפו כאן. ודברי שמואל הקטן הם, ויש נוסחאות שגורסים כאן את המשנה ששנינו, שמואל הקטן אומר, בנפול אויביך אל תשמח וכו'. בין 5 שנים למקרא, יש מפרשים להכניסו לבית הספר לאותיות שיתחיל בלימוד הקריאה, ולמה סוברים בין 13 לאותיות, ומצאו לזה סמך במדרש.
שדרשו את הכתוב, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ וערלתם עורלתו על עת פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל. בפריה של תורה הכתוב מדבר, כמו שכתוב, נוצר תהנה יאכל פריה, ורמז לנו הכתוב שהעץ הוא הוולד, וביאת הארץ היא יציאתו אל אוויר העולם, ואמר שכל 3 השנים עורלה, ובשנה הרביעית קודש הילולים. כלומר, כשישלמו 3 השנים הראשונות של עורלה, להיכנס לרביעית, הקדישהו להשם ללמדו האותיות. ואמר אחר כך, ובשנה החמישית להוסיף לכם תבואתו, שיהיו מוסיפים בלימודו ויכניסו למקרא. בין 10 למשנה, לאחר שלמד 5 שנים מקרא, מתחיל ללמוד משניות. ולמה קבע תנא תקופה של 5 שנים? שכן אמרו, כל תלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו 5 שנים, שוב אינו רואה. בין 13 למצוות, כלומר שאז נחשב הוא כבר לגדול וחייב במצוות, וסמכו על הכתוב, עמזו יצרתי לי, תהילתי יספרו, זו בגימטריה 13, ויש כותבים שזו הלכה למשה מסיני. בין 15 לתלמוד, ללימוד גמרא והכוונה לסברות ולטעמים, שהתנאים האחרונים היו מדקדקים בדברי התנאים שקדמו להם לבארם ולהסבירם וליתן להם טעם, שהרי בימים ההם לא הייתה עוד הגמרא שלנו. בין 18 לחופה מצאו במדרש רמז לכך שכתוב והוא אישה בבתוליה ייקח, והוא בגימטריה 18, ורש"י פירש כי 18 פעמים כתוב אדם מבראשית עד כי מאיש לוקחה זאת. בין 20 לרדוף, שאם לא נשא אישה עד כאן יהיה רודף לשא אישה ולא ימתין עוד בשום פנים, שלא ישתקע בירורים רעים. יש מפרשים לרדוף אחר מזונותיו שלאחר שלמד מקרא משנה וגמרא ונשא אישה והוליד בנים, צריכו לחזור אחר מזונות. יש מבארים לרדוף אחרי האויב שחייב הוא לצאת לצבא, כמו שכתוב, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל, בין 30 לכוח, שכן מוצאים בלוויים שהתחילו בעבודת המשכן ביותם בני 30, כמו שכתוב, מבין 30 שנה ומעלה, כל הבא לעבוד עבודה ועבודת מסע באוהל מועד. בין 40 לבינה, נתבשל כוח שכלו להבין דבר מתוך דבר, שלאחר 40 שנה שהיו ישראל במדבר, אמר להם משה, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. ויש מוצאים רמז בכתוב ולבבו יבין, לבבו בגימטרי 40. בין 50 לעצה, כי העצה צריכה 2 דברים, א' מצד ששכל האדם, ב' מצד ראייתו מניסיונות הזמן. וכשהגיע ל-50 כבר ראה מן הניסיונות הרבה ועדיין הוא בתוקף שכלו ונמצאת עצתו מזוקקת מצד 2 הדברים הדרושים לה. וכן נאמר בלוויים, בין 50 שנה ישוב מצווה העבודה ולא יעבוד עוד וישרת את אחיו. ומהו השירות שנותן להם? שמייעץ אותם ומלמדם לשמור משמרתם. בין 60 לזקנה, שכתוב, תבוא ב... קלח אליי קבר, בקלח בגימטריה 60. ויש מפרשים לזקנה, לחוכמה שיודע להתאים חוכמתו בדברי טעם ושכל טוב, שנאמר בישישים חוכמה. בין 70 לסבה, שכתוב בדוד המלך, ויעמוד בסבה טובה, בימי חייו היו 70 שנה. בין 80 לגבורה, שכתוב, ואם בגבורות 80 שנה. בין 90 לשוח, הולך שכוח וכפוף, ורבנו ינא מפרש שהוא מלשון ישפוך שיחו, והיינו שכשהגיע ל-90 ראוי להיות כל עסקו בתפילה ובתהילות השם ולסוח בנפלאותיו ולתקן מידותיו ולבקש תורה ומצוות. בין 100 כאילו מת ועבר או בטל מן העולם, שריקעו עיניו ונשתנו פניו ומעיין החוכמה פסק ממנו והוא משתתף והולך, ואם יש לו דעת מכל שכן שלא יוציאנה אלא לתפילה ולתחינה ולבקשה. משנה חף ב' בן בגבג אומר, הפוך בה והפוך בה לכולה בה, ובה תחזה, וסיב
ובלה בה, ומינה לה תזוע, שאין לך מידה טובה הימנה. בן ההה אומר, לפום צערה אגרה. ביאור משנה חף ב', בן בגבג אומר, הפוך בה והפוך בה, הווה עוסק בתורה וחוזר ועוסק בתדיר דקולה בה, שהכל בה. כלומר שכל חוכמות העולם כלולות בה. יש מבארים שבן בגבג מזהיר כאן שלא יסתפק העוסק בתורה בקריאה גסה ושטחית בלבד, אלא שהופך ומהפך בה תמיד בעיון, שאם יעשה כן, הוא ימצא בה כל מה שמפקפק ליבו עליו. וזו שאמר דקולה בה, שהכל מבואר אחר עיון ודקדוק בדברים. ורש"י מפרש דקולה בה, שבכל שעה שתהיה מהפך ומעין בתורה, תמצא בה חידושים וטעמים. וכן אמרו, למה נמשלו דברי תורה לתהנה? כמו שנאמר, נוצר תהנה יאכל פריה. לומר לך, מה תהנה זו? כל זמן שאדם ממשמש בה, מוצא בתהנים, שאינם מתבשלות בבת אחת, אלא היום מעט ולמחר מעט, כל שעה ראוי לאכול מהם, כך אומר רש"י הקדוש, אף דברי תורה, כל זמן שאדם הוגה בהם, מוצא בהם טעם. ובא תחזה, ובא תראה האמת בעין, בעין שכלך. וסיב ובלה בה, ותזקין ותבלה בה, כלומר עסוק בתורה עד זקנה ושיבה, ומינה לה תזוע, וממנה לא תזוז, ואל תאמר כבר למדתי די צורכי, ואני צריך עוד להתעסק בה. אלך ועסוק בחוכמות אחרות, שאין לך מידה טובה הימנה, מאשר להתדבק בתורה ולעסוק בתדיר, כמו שכתוב, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. משנה חף ג' בן ההה אומר, לפום צערה אגרה, שנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. בן ההה אומר, לפום צערה אגרה, לפי הצער הוא השכר. הרמב״ם מפרש, לפי מה שתצטער בתורה, בזכיחה בתורה ובעמל והגיעה, יהיה שכרך בהשגת אמיתה של תורה. כמו שאמרו, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה, וכן אמרו, במי אתה מוצא חמאה של תורה? במי שמקיא חלב שינק משדי אמו עליה. ובמדרש שמואל מבואר, שבא עתנה לנחם את האדם התורח ומצטער הרבה, עד שהוא משיג את דברי התורה שהוא לומד, כי גם אדם כזה אינו צריך להרפות מלימוד התורה, לפי שאין השכר ניתן לפי ההשגה, אלא לפי הצער והתורח. ולפעמים האדם שעמל ויגיע בתורה, אף שלא השיג בלימודו הרבה, שכרו שווה לשכר של החכם הגדול שבדור, כי לפי הצער הוא השכר. שנו חכמים בלשון המשנה, שנו חכמים הוא הביטוי השגור בגמרא בארמית. תנו רבנן, חכמים שנו את הברייתות דלקמן בלשון המשנה. ברוך המקום שבחר בהם בחכמים ובמשנתם ששנו, כמו שכתוב, על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. ואמרו במסכת עבודה זרה, כי טובים דודיך מיין, ערבים עליי דברי דודיך, דברי סופרים, יותר מיינה של תורה, עיקר תורה שבכתב. בעל תפארת ישראל מפרש, ובמשנתם שגם בלימודם בחר השם, יהיות ואינם מתכוונים בו כדי להתפאר, ולכן ישמר לך מלערי אחריהם ולחשוב שהואיל והתורה היא עסקם, לכן יהללו לימודה בפרק זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.